אני רוצה להקריא לכם כותרת של מאמר מעניין שקראתי. נתניהו שוב יפתיע את מדינת תל אביב, על אף הסקרים והדמויות הרבות שמנסות להחליפו, העם יביע מחאה, ובמרץ הקרוב יביא לנתניהו ניצחון גדול. זו התחזית של ארי שביט, מקור ראשון. בוקר טוב, ארי. בוקר טוב. נדמה לי שהציטוט לא לגמרי מדויק. זה הכותרת, אז אולי זה מישהו שם בדיגיטל של מקור ראשון. אני רוצה לדייק. בגדול אני עומד מאחורי זה לגמרי, אבל אני רוצה לדייק. התחזית שלי, אנחנו יודעים למי ניתנה הנבואה, אבל התחזית שלי היא שנתניהו יזכה להצלחה אלקטורלית גדולה. האם זה יספיק לו כדי להרכיב ממשלה מול כל מערך הכוחות, על זה אני לא מתחייב. אני לא אומר שהוא בוודאי יהיה ראש הממשלה הבא. אני אומר שאני, תחושת הבטן המנומקת שלי, ואני אשמח להסביר אותה, היא שהוא יקבל יותר משהו מקבל בסקרים, והוא ייצור דינמיקה אלקטורלית משמעותית לטובתו. רק לדייק מבחינת כן, אז בוא תסביר מאיפה תחושת הבטן הזו נובעת. הסברת את זה במאמר, באמת הרבה נקודות. אני חושב שאני אגיד בקיצור את מה שאני אומר במאמר. אני אומר, קודם כל יש הבעיה גדולה, ואני חוזר ומצהיר על עצמי. אני היה איש שמאל מתון שהפך להיות איש מרכז קיצוני. אכפת לי באמת, אני רוצה מרכז ציוני חזק במדינת ישראל שיעבוד מול הימין, עם הימין, והבעיה הראשונה בפוליטיקה הישראלית מבחינה זו היא אחרי שהתעדה לנו השמאל, המרכז בעצם מתפוגג. אז הסיבה הראשונה שנתניהו ינצח זה בעצם שהמרכז השמאל הישראלי, אבל אני מבחין ביניהם, אחרי שהשמאל כשל בעבר, כעת גם המרכז כשל בלהציע מנהיגות, להציע דרך, להציע חזון, להציע תוכנית עבודה. אתה ראית את זה מול הקורונה, כאילו, זה שבעצם אנחנו רואים פה קריסה של הרק לא ביבי אל תוך עצמו. אם כל מה שיש לך לומר הוא רק לא ביבי, אז בסופו של דבר גם אנשים לא יצביעו בשבילך, ובסופו של דבר אתה מקבל 80 מנדטים של הימין, שזה נחמד מאוד למאזיניך, זה לא כל כך נחמד לי. כן. אז הסיבה הראשונה היא הכישלון באמת המדהים של המרכז שמאל הישראלי. הסיבה השנייה היא מכחישי הקורונה וחמוצי הקורונה. זאת אומרת, נתניהו בגדול, אם לומר מה הרקורד שלו, הוא נכשל בניהול, במייקרו-מנג'מנט, בניהול נקודתי. היו הרבה מאוד כישלונות, כולל מה שאנחנו רואים כרגע, מה שקרה השבוע וכן הלאה, לא ניכנס לכל הפרטים. לעומת הוא הצליח מאוד בשני דברים אסטרטגיים דרמטיים. הסגרים, שהוא הבין את זה ראשון והפעיל את זה ראשון, והחיסונים, שהוא שם על זה את כל הקופה. זאת אומרת, נתניהו הוא אסטרטג מבריק, מנהל גרוע. וזה בערך הרקוד. אבל מול החלופה, שאנשים שרגע אחד שדרשו רק לא להיכנס לסגר, לצאת מהסגר, דיברו באמת הבלים באולפנים, אני לא מדבר על הפוליטיקאים, כל מיני, הרבה מאוד מהתקשורת, הלחץ הפופוליסטי, כולל בכנסת וכן הלאה. זאת אומרת, מול הפופוליזם הזול של מכחישי הקורונה וחמוצי הקורונה, הרקורד של נתניהו נראה יותר מרשים לציבור. והאלמנט השלישי, שאני חושב שיש פה באמת תופעה של מחאה נגד המחאה. עכשיו, זה לא רק המפגינים של המחאה, אבל יש איזה משהו בעם ישראל ישב במשך שנה מקובץ, מפוחד במובן מסוים, סובל וכן הלאה. וגם ההתנהגות המופקרת באולפנים, וגם העניין הזה שההפגנות, עכשיו אני חושב שמחאה היא דבר לגיטימי, ואפילו בזמן מגפה צריך למצוא דרך שהיא תתאפשר. אני אתן לך דוגמה, הייתה הפגנה אחת בהתחלה, שאנשים מאוד הקפידו על המרחק, עמדו בצורה מאוד זהירה. אם המפגינים והמוחים היו מביעים את המחאה שלהם, אבל בצורה שמכבדת, אני לא מכבדת את נתניהו, מכבדת את עם ישראל שנמצא במצוקה, ואם היא לא הייתה מדברת רק על הצוללות ועל הרק לא ביבי הזה, אלא מדברת על הבעיות של אנשים, היא הייתה מצליחה. השפה הלא נכונה שהשתמשה בה, וההתנהגות הבוטה שלא ביטאה סולידריות, לדעתי חוממו המון אנשים, ואני חושב ששלושת הסיבות האלו, הכישלון של המרכז שמאל,
החמיצות והמכחישי הקורונה למיניהם, והאופי של המחאה, שלושת הדברים האלו משחקים לטובת נתניהו, וכמובן, אם יהיה חלילה כישלון של מבצע החיסון, מטעמים כאלו או אחרים, מוטציות אחרות, כאלו אחרות, כל מה שאני אומר לא יהיה נכון. כן. ההצלחה של החיסונים מאפשרת לנתניהו, אם היא תתממש עד הסוף, לממש את שלושת הסנטימנטים שדיברתי עליהם. כן. התחושת בטן שלך, ארי, אבל מסתמכת על איזשהו, אתה עושה שיחות גם עם אנשים לא במדינת תל אביב. אני חושב שאולי אמרתי לך את זה בעבר, אני באמת אומר לך, מי שמכיר אותי, לא שאני לא כזה חשוב ולא כמו הרמניה, ומבחינת תהליכים שאנשים שואלים, מה קרה לך, מה קרה לך, מבחינה רעיונית, התזוזה שלי, הנטישה שלי את השמאל והכעס של השמאל, זה דבר מאוד ותיק, זה הרבה מאוד שנים. השינוי שחל בי בשנים האחרונות הוא באמת, זה לא, אני חושב שתמיד היה לי הערכה לעם ישראל, אבל עכשיו באמת יש לי אהבה עמוקה והרוחה עמוקה, אני אומר לך, באמת רוב השיחות שאני מנהל מחוץ למדינת תל אביב עם אנשים שהם לא מקצוענים, ולא פרשנים, ולא פוליטיקאים, ולא בברנצ'ה, ולא בטוויטר, הם הרבה יותר חכמים, הרבה יותר חיוביים, הרבה יותר, יש רוח ישראלית עכשווית, לא נדבר רוח של ישראל של לפני 60 שנה, שהיא מדהימה, היא מאפנטת אותי, אני לומד כל כך הרבה מהאנשים, הדיאלוג הוא מקסים, וזה העניין, אני חושב שאחת הבעיות שלנו, שבאמת התקשורת ברובה, אסור להכליל, יש כל מיני גוונים היום בתקשורת, אבל המיינסטרים התקשורתי והטוויטרלנד הזה, הם מנותקים, גם מהמציאות, הם מנותקים מהעם, ואני, העיסוק העיקרי שלי היום הוא לעשות את ההפך. זאת אומרת, להתחבר לעם, להקשיב לאנשים ולייצג, כמיטב כוחי הדל, באולפנים, את האנשים שלא מיוצגים באולפנים. אבל זה נמשך כבר, זה תהליך, ארי, באמת הדרגתי, ונדמה שהוא, איך אתה אמרת את זה, מתכנס לתוך עצמו, לפעמים קורס לתוך עצמו. הבועה של מדינת תל אביב היא גם הבועה של התקשורת התל אביבית למעשה. מה שאנחנו רואים זה לא שיקוף של המציאות, אלא שיקוף של, אנחנו רואים שוב, מדינת תל אביב בתקשורת. תראה, תיקח שתי דוגמאות מלפני דקה וחצי. שני אנשים שאני מכבד אותם, אני לא מכיר אותם אותו, אני מכבד אותם, אני חולק על דעתם, אבל אני מכבד אותם. עופר שלח היה כוכב תקשורת, יצא אל השוק בחוץ, ואתה רואה מה הערך של זה. רון חלדרי היה משיח, אז הוא מצב יותר טוב מעופר שלח, ואתה רואה את ממדי יש פער מהותי, ואחד הדברים המדהימים פה שאנחנו מדברים על תופעה שכבר עשרות שנים, אני באופן אישי מלווה אותה 25 שנים, אולי הייתה עוד לפני כן, ואתה לא רואה עקומת למידה, אתה לא רואה, אז יש עקומת למידה במובן מסוים, ואני משבח את שני ערוצי התקשורת המסחריים העיקריים, וזה נכון, אני חושב שזה גם לא השלישי, שיש ייצוג של, אתה יודע, יותר דתיים, יותר חרדים, יותר מזרחים, יש קצת יותר גיוון. זה בשוליים, קצת יותר. בדיוק, אתה אומר את הדבר נכון, אבל בעצם, בתוך זה, הממסד, המיינסטרים, הזה, הוא עדיין, תשמע, כשאני מביע דעה, ואני לא ביביסט, אני לא אומר הרבה, אבל כשאני מנסה להיות הוגן, דרך אגב, אני חושב שאפרופו, לגיטימי לגמרי להיות ביביסט, זה חלק מהעניין. בעיניי לגיטימי להיות שמאל ולגיטימי להיות ביביסט, זה בסדר גמור. אבל אני לא. אבל כשאני מנסה להיות הוגן ולהגיד, לתת עמדה מורכבת, ואני מבקר את נתניהו על א' ומשבח אותו על ב' וכן הלאה, מתייחסים אליי כאילו אני או אב"ם או בוגד או אני לא יודע מה. זה לא יכול להיות. בחברה חופשית אמיתית, אנשים שלכאורה מאמינים בדמוקרטיה, בשיח חופשי, בזרימה חופשית של רעיונות, בהתמודדות במעלות, מה זה? מה זה? כל אחד זכאי לדעתו, כל אחד צריך לנמק אותה, עדיף לנהל את הוויכוח באופן תרבותי, אפרופו מה שקורה באמריקה בימים אלו, לא לשבור את המערכת, לא לשבור את הכלים, אבל בוא נכבד אלו את אלו. זה, א', זה נכון דמוקרטית, זה נכון יהודית, זה נכון ישראלית, זה נכון אנושית, וגם, אתה יודע, זה עושה את החיים יותר טובים. כן, אז שאתה אומר שאתה מוצא מחוץ למדינת תל אביב אנשים יותר חכמים, אנשים יותר חיוביים, מה זה אומר על אנשים של מדינת תל אביב? מה אתה מוצא אצלהם? תראה, אני מנסה ללכת לפוזיטיב ולא לנגטיב. אני לא רוצה להחזיר את זה. את הביקורת שלי, אני חושב ואני אומר את זה בכאב גדול, כי תשמע,
אנחנו צריכים את מדינת תל אביב. זה אנשים, זה כוח יצרני מדהים, הרבה מההצלחה הכלכלית שלנו, זה הרבה פעמים אנשים או הם או הוריהם תרמו תרומה עצומה למדינה ותורמים למדינה. אני לא, לצערי הרב, קרה איזשהו כשל נורא שאני הרבה עסוק בו, אולי אני אפרסם איזה ספר על זה פעם. מה קרה אחרי המהפך של 67? איך זה שתנועת העבודה המפוארת, ואני חסיד גדול של תנועת העבודה עם כל פגמיה וחטאיה ההיסטורית, אבל היא הייתה דבר לגמרי אחר. תראה, זה שהתנועה של 60-70 מנדטים שהובילה את הציונות חצי מאה, הוא לא עוברת את אחוז החסימה היום. אין דבר כזה בעולם. אין דבר כזה. הלייבור הבריטי הוא משתנה וכן הלאה, אבל זה השמרנים, זה שהתנועה שהייתה ענקית, שאם לא הקימה את המדינה, אבל הייתה מובילה בהקמת המדינה, ונהנתה מתמיכה של 50-60% מהציבור, אין לה אחוז, זה היה פה איזה חיידק טורף פנימי, אי אפשר לבוא טענות למישהו אחר, כשנעלם דור האבות והאימהות, ואז בא הדור השני עוד של רבין פרס והדור הזה, והדור השלישי, במובן מסוים אם אתה רוצה מיוסי שריד ואילך, מי שעוד זוכר, לא הצליח להיות חיובי, הוא לא היה בונה, הוא לא היה, עכשיו זה אנשים שהם בליבם ציונים, זה לא אנשים רעים, זה אנשים טובים מאוד, אבל ציבורית הם לא הצליחו לשדר מסר חיובי, והתחילו לחיות נגד, אז הם חיים נגד ביבי, נגד המתנחלים, נגד החרדים, נגד הכיבוש, נגד. אין בעד, וכשאין בעד, אתה מתפרק. אכן כך, מילים כדורבנות. תודה לך, ארי שביט. תודה רבה לך, ושבת שלום. מרתקת הזאת, שבת שלום.